כל חג אנחנו מקבלים הזדמנות לקבל את האור ואת הכוחות שקיבלו בני ישראל באותו עניין ביום הזה. כל חג זה יום שמסוגל להתחיל מחדש, בדיוק באותו דבר שלשמו במשש ימי בראשית נועד החג הזה. בראש השנה אני שואל את עצמי מה היה, איזה עומס בחיי מנע ממני להוציא את הטוב שבי. אני מתרכז להעביר את כל השנה האחרונה שהייתה לי, להבין איך אני, מקס, אורן, שמואל, או חגית, יכולים להיות יותר טובים בשנה הבאה. הכל מתרכז בעבר. לעומת זאת בפסח, אני שואל את עצמי, איך אני משליך את העומס בחיי ומתחבר לעצמיות שלי? איך אני מחבר את עצמי לעצמי יותר ויותר? איך אני יכול לפעול, לקחת עוד אחריות, לפעול, לעשות יותר טוב לסובבים שלי? איך אני יכול לדייק עוד את החיות שבי, להיות יותר אני, לעשות עוד צעד למקום המדויק שבי? ראש השנה הוא הראש לכל העניינים הגופניים והגשמיים שלי, ולעומת זאת פסח הוא הראש לכל העניינים הפנימיים ולכל הרוחניות שלי. ראש השנה זה מה שהיה עבר, ופסח זה מה בעתיד. פסח זה ממש היקה של איכן אני בעולם, כמה אני באמת נקי מכל העולם, מכל המחשבות שמנסות להציף אותי, שגם אם הם שם ובאות, אני לא מאמין בהם, כמו יודע שזה זר, יודע שזה משהו שאני לא צריך לשים לפני, לא צריך לשים לפני בכלל. כמו לא תשים שום פסל בתמונה, גם אני לא שם שום מחשבה לפני, גם אם עוברת, אני לא מתייחס אליה. אז בעצם זה איפה אני בעולם הזה, איפה אני בעולם הרוחני שלי, האם אני באמת בעולם הרוחני שלי, של עצמי, של מה שהשם נתן לי, או שאני בעולם המדומה הרוחני, שכל מחשבה שעוברת בי בעצם ממלא אותי ומחסה את כל העולם הרוחני שלי בקריות אבות של נוצות חסרות תוכן. ראש השנה זה תשובה על העבר, ופסח זה לקיחה נוספת, לקיחת אחריות נוספת על העתיד. שני דברים שונים ממש ותכלית, ראש השנה ופסח. אז כל פסח שאני בא, במיוחד בשיעור הזה גם, שאני חושב על זה, אני שואל את עצמי איפה אני, איפה החירות שלי, איפה אני נמצא בחירות שלי, איפה החיבור שלי לחירות שלי בחיים. הרבה פעמים, אם מסתכלים על תת וב בניסן, שבו העם ישראל יצא ממצרים, כולנו יצאנו ממצרים, אנחנו רואים את זה פעמיים ביום, אז בעצם אנחנו, השם אומר לנו, בנים אהובים שלי, בנות אהובות שלי, דבר ראשון, אני רוצה שתהיו בחירות, מה שנקרא שחרר. דבר ראשון, אני רוצה שתהיה במלך, אני רוצה, דבר ראשון, אני רוצה את החירות שלך. ובפסח, זה מה שאני שואל את עצמי, איפה נקודות החירות שלי שממהם אני ממשיך את החיים שלי? מה שהיה היה, זה דיברנו בראש השנה, ראש השנה זה על העבר, ובפסח זה על העתיד. איך אני ממשיך עכשיו את החירות שלי קדימה? היסוד הראשון של האדם זה בהכרה בחירותו. כל אדם שהוא מכיר בחירותו, שהלב שלו וגם מוחו בשליטתו, זה היסוד. שהוא לא מושפע משום דבר חיצוני.
אמן כן יהיה רצון. אז עוד לפני מתן תורה, השם אומר לאדם, תדע לך שלפני שאני נותן לך את התורה, אני רוצה שתהיה בחירות, אני רוצה שתהיה משוחרר. להיות בחירות זה לבחור את הטוב שאני נותן לך. יש לי הרבה טוב, הרבה שפע בעולם הזה, שאני נותן לך, ככה השם אומר לנו, ובשביל שתוכל לזהות את הטוב הזה, אתה חייב קודם כל להיות בחירות. למה? כי ככל שיעבור הזמן, ככה השפע רק יתגבר ויתגבר, וככל שיתגבר, אם לא תהיה בחירות, לא תדע מה לבחור. זאת אומרת, השם בעצם מאוד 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 רוצה לקבל אותנו את הלב שלנו. רחמן עלי בבאי, מהמשפט שהוא כך ידוע, שהשם רוצה את הלב, בעצם רוצה את הלב בחירות, את הלב פתוח, את הלב ללא שום כיסויים. כיסויים זה בעצם כל מיני מחשבות ותפיסות עולם שלוקחות לי את החירות. מה אני צריך להיות? מה מצופה ממני? מה התפקוד שלי? איך התפקוד שלי? כמה התפקוד שלי צריך להיות טוב? כמה הפסקות אני לוקח בחיים, כמובן, בלי הפסקות, חס ושלום. השם אומר, לא, אני רוצה רק את הלב שלך. רחמנא לי בביי. וכשאומר לי רחמנא לי בביי, הרבה פעמים, אני לא יודע מה זה הלב בך, אני לא יודע מה זה רוצה את הלב שלי, מה בדיוק הפירוש של זה, שהוא רוצה את הלב שלי. באמת, באמת מה שהוא רוצה, הוא רוצה את האותנטיות שלנו. את האותנטיות שלנו, אנחנו מולו. ועכשיו בכלל, מכל השפע שיש עכשיו, כל השפע שיש בעולם, ברוך השם, אז הסוד זה התיחום, זה החלק של השפע שנוקח לעצמי. ביוק זה עלה לפני כמה זמן בהשגחה פרטית, בקורת השיעור הזה, אשרנו מה טוב חלקנו, זה שאני לוקח את השפע שלי בחלקים שאני צריך. אני לא לוקח משהו שכולם לוקחים, אני לא לוקח משהו רק כי בא לי, אני עובד על המידה של המידתיות שלי. לפני כמה זמן נסעתי לעבודה, ורציתי לקנות לי איזה יוגורט. נסעתי, נכנסתי לסופר, ועם היוגורט אני צריך גם כפית, אז קניתי חבילה של 40 כפיות. ואז נזכרתי שגם הילדים שלי צריכים משחת שיניים שנגמרה להם, שכבר הרבה זמן אנחנו מנסים להוציא את מה שנשאר שם. אז אני הלכתי לקופה עם יוגורט, 40 כפיות ומשחת שיניים. יוגורט קטן. וכשבאתי לקופה, אז הקופאית אומרת לי, שתדע לך שעל הכפיות האלה יש מבצע, במקום חבילה אחת ב-10 שקלים, 3 כפיות ב-15 שקל. אז אני צריך להחליט אם אני צריך עכשיו, אני צריך רק כפית אחת, יש לי חבילה של 40 כפיות, עכשיו אם אני לוקח עוד 3 חבילות, זה אומר שיש לי 120 כפיות ב-15 שקל, או 40 כפיות ב-10 שקל. וזה דילמה, כי אני צריך רק כפית אחת, אבל לעומת זאת, 120 כפיות עולות 15 שקל, ו-40 כפיות עולות 10 שקלים. אבל הייתי חזק ואמרתי, לא, תודה רבה, אני לא צריך את הכפיות האלה, אני צריך כפית אחת, אני לוקח רק 40 כפיות. עברתי את המשחת שיניים, אומרת לי שתדע לך שאתה יכול לקחת יותר, אני כבר לא זוכר כמה, 3 משחות ב-X שקלים, וגם שם הייתי חזק ועברתי את זה. בסופו של דבר יצאתי, הייתי חזק, והצלחתי לצאת עם יוגורט, 40 כפיות ומשחת שיניים אחת, ומאוד מאוד הייתי מבסוט ש... עבדתי על המידתיות שלי. אז בעצם השם אומר לנו, שהוא חלק, אשרנו מה טוב חלקנו, שהחלק שאנחנו צריכים
הוא מביא אותנו לחירות. הוא מביא אותנו בעצם לדרור, כמו שאומר הרב גינזבורג, שיש השלב היותר מתקדם מחירות, היא דרור. זה להיות מדויק, להיות חד. ממש קשור למשימה שלך, קשור למקום שאתה נמצא בו. אז נחזור לעניינים שלנו, שהרבה פעמים מחשבים, שהרבה פעמים מחשבים בליל הסדר, ובראש דווקא אין סדר. אנחנו משועבדים למחשבות, להתרכזות במה שחסר לנו, במה שאין לנו, זה תוקף אותנו, לא מחוברים למקום שבו אנחנו באמת צריכים להיות. אנחנו בעיקר מחוברים מאוד מאוד לחוץ ולכל הדברים שמציפים אותנו. פעם שמעתי מהרב הרשבסקי, שמעתי ממנו שמה שמונע מהאדם להיות מחובר לעצמו הכי הרבה, ככה כתוב בחסידות, זה האנשים עצמם. אז בסדר, שאנחנו חושבים עם כל המשפחה, וכך רוצים להיות ביחד, כאיש אחד ולב אחד, דווקא אנחנו מאוד מאוד מתבלבלים, ולא באמת מצליחים להיות אנחנו. אבל האמת היא שזה לא בליל הסדר, זה מתחיל עוד הרבה לפני, זה מתחיל עוד במהלך העומס של החיים שכל זה מעמיס אותנו. ולכן הלב שהוא בעומס ובעונס, אין לו שום אפשרות להתחבר לחירות שלו ולהתחיל מההתחלה. דבר יפה שראיתי במעשייה של רבי נחמן, במעשה משבעה הקבצנים, ראיתי שם איזשהו קטע שאני רוצה להקריא לכם, שאני מאוד מאוד אהבתי אותו, והקטע הזה בעצם ממש מייצג, לדעתי, כל יהודי ויהודי, כי הוא מתחיל גם בבן מלך, והוא כותב שם, בקטע הזה שמעשה משבעה קבצנים, כותב, והבן מלך, מחמת שהיה בו טוב, כי נולד עם טוב, והיו לו מידות טובות וישרות, היה נזכר לפעמים איכן הוא בעולם, ומה הוא עושה בחו. והיה גונח ומתענח על זה. אז בוא נקריא את כל הקטע ואז נעבור כמה נקודות שם. אז הוא כותב, הבן מלך מחמת שהיה בו טוב, כי נולד עם טוב, היה לו מידות טובות וישרות, אני אזכר לפעמים איכן הוא בעולם, ומה הוא עושה וכדומה, והיה גונח ומתענח על זה, עד שנפל למבוכות כאלו ונטעה כל כך, והיה מתענח מאוד, אבל תכף כשהיה מתחיל להשתמש עם השכל, חזר מתחזק אצלו החוכמות של האפיקורסות הנ"ל. וכן היה כמה פעמים שהיה נזכר כנ"ל, והיה גונח ומתענח, ותכף כשהתחיל להשתמש עם השכל, חזר מתחזק אצלו האפיקורסות כנ"ל. אז קודם כל, הקטע הזה מאוד מאוד דיבר אליי, שהוא מאוד מאוד קשור לפסח, זה קטע מאוד קצר, מאוד מאוד קצר מסיפור מאוד ארוך, הוא כותב, והבן מלך מחמת שהיה בו טוב, כי נולד עם טוב, שהיה לו מידות טובות וישרות, בן מלך זה כולנו, או בת מלך, זה את ואני, אתה ואני, ואנחנו נולדים כולנו עם טוב, עם הרבה מאוד טוב, עם מידות טובות, כמו שהוא כותב פה, וישרות, והוא היה נזכר לפעמים איכן הוא בעולם, זאת אומרת, לפעמים הוא היה לו אומוס, בן מלך, הוא נהיה כבר מלך, זה שם הסיפור שגוני, הוא כבר נהיה מלך, הוא קיבל את המלוכה, ולפעמים מרוב האומס שהיה לו, היה לו איזה כמה נקודות שבו היה רצה לראות, היה גונח ומתענח לראות את זה שהוא בכלל לא נמצא במקום שלו. והיה מתענח מאוד, אבל תכף, כשהוא מרגיש קצת כאב, הוא אומר, לא, הוא חזר השכל, לא, אני מלך, יש לי אחריות, אני צריך לפרנס, אני צריך לדאוג לממלכות, אני צריך לדאוג לאנשים, מה זה העניין הזה עכשיו? להתעסק בעצמי, להתעסק בחירות שלי, להתעסק במהות שלי. זה הכל עניינים של, זה הכל עניינים של, של רפיון, זה עניינים של רפיון, זה עניינים של, של חלשים. והיה חוזר ונתחזק אצלו חוכמות האפיקורסות שלו. חוכמות האפיקורסות שלו, אצלי זה, הרבה פעמים הוא חושב על זה, זה המקום הזה שאתה לא רוצה
להפסיק לתפקד, כביכול, זה תרבות המערב, זה, אני חייב לתפקד, אני חייב להמשיך הלאה, חייב לעשות את הכל. וכן היה כמה פעמים שהנזכר כנל, והגונח מתהלך, זאת אומרת, כל הזמן זה, השם קורא לו, ויקרא, כל זה השם, השם קורא לו, וכשהוא בא לקרוא לו, אז הוא, כשהוא בא לקרוא לו, אז הוא בעצם, הוא לא רוצה לשמוע לקריאה הזו, הוא לא רוצה לשמוע את הכאב הזה של הקריאה, ותכף שעה שהתחיל להשתמש עם השכל חזר ונתחזק אצל האפיקורס, וכל זמן בכאב שלו הוא חזר לשכל, בשכל אין כאב, בשכל הוא, יש בעיה, צריכים לפתור וכדומה. סליחה, תימניות. ופעם קראתי אצל הרב שבריאד 120 ושמח ומאושר שכתוב לקבולה בשמחה, אז כתוב שם, אני חושב שרבי זושה אומר זה שם, אל תתפסו אותי במילה, ובעצם שמישהו מקבל בשמחה את מה שהוא מרגיש, אז בעצם הוא מתעבר, הוא מקבל את הזרע של העיבור. אז בעצם פה גם בבן המלך הוא מתעבר, הוא מרגיש שהוא לא במקומו, הוא מרגיש שהלב כבר מזמן מכוסה ב-1,000 סמיכות פוך מכל העומס, מכל זה שהוא צריך לדאוג לכולם, ובעצם בעומס הזה, כשהוא רגע, לרגע נפתח לו איזשהו פתח, שהוא מרגיש משהו, והרגשה היא לא טובה, הוא הולך לשכל. אז בן המלך יש לו הכל, יש לו ממלכה, יש לו שפע כזה גדול, הוא המלך. הוא מאוד חכם, וכולם רוצים את הטוב, הוא חייב לתפקד, אסור לו לנוח, אחרת הוא ירד מהמלוכה, כי הוא מלך. והמקום הזה, שהוא אסור להפסיק לתפקד, זה בעצם המקום שמכסה, שסוגר את החירות שלנו. סוגר את המקום שבו רחמנא לי בביי. רחמנא לי בביי זה אומר שאני מרגיש, פעם שמעתי, אני חושב זה היה יוצא שקוראים לו מורג, אני זוכר את אסף מורג, אני חושב שקוראים לו, שהוא אומר שכשאתה רוצה להרגיש טוב, להרגיש שהלב שלך שמח, אתה צריך לדעת שכשאתה רוצה להרגיש, אתה צריך לקבל את כל החבילה. לקבל את החבילה, גם להרגיש שהחבילה היא גם את הדברים השמחים, וגם את הדברים שמציקים לך, ונותנים לך הגשה לא טובה, כי משם הגדילה. זה החלק שלך, הגדילה הזאת עכשיו. אז המלך, הוא חייב לתפקד, אסור לו לנוח, הוא אחר אותו יורד מהמלוכה, הוא לא משאיר לשום דבר, לתהליכים, את הזמן שלהם, אין לו שום דבר שהוא בעצם הוא רוצה לתת לבריאה, לעשות את שלה, ושתהיה לו שהוא הרמוניה עם הבריאה הזאת, ויש לו אחריות גדולה, והוא חוזר לשכל, כי השכל הוא זה שמריץ אותו קדימה, הוא מריץ אותו כל כך קדימה, שהלב נשאר ממש ממש מאחור. ממש מאחור. אבל בן המלך, הוא כבר מזמן מנותק, הוא אפיקורוס. הוא נולד עם כל כך הרבה יעלומים פנימיים, כמו שהוא כותב על עצמו, מחמד שהיה בו טוב, כי נולד עם טוב, והיה לו מידות טובות, וישרות, והיה נזכר לפעמים, הכנו בעולם, ממש משהו פסטורלי כזה, שהוא אומר, וואי, אני מתחבר לעצמי, אבל הוא תמיד חוזר למקום של השכליות, של להיות המלך, של להיות זה שהוא שולט על התהליכים בעולם, וכל היעלומים הפנימיים שלו הם פשוט קבורים עמוק עמוק. כי חירות זה אומר שאני יותר קרוב לעצמי, או כמו שאשתי אומרת שזה אני יותר איתי, אני יותר איתי מכל העולם, אני בבועה שלי, ואני לא מסובב תלוש על ידי העולם. נכון? אני לא מסובב תלוש על ידי העולם. אני בציר של עצמי ואני לא בציר של העולם. אני בקצב של פעימות הלב שלי, ולא פעימות הלב של העולם. וכשאני אפיקורס, אני מחובר מאוד לחיצון, ולא מחובר לשום דבר בעולם, אני בעצם מחובר לשום דבר שלא שייך אליי. שלשום דבר ששייך אליי. אגב, סתם עליי שאפיקורס, למרות שזה מילה לועזית, זה אף קורס, אף מבחינת ערך אפיים, שאין לי סבלנות לעצמי, אני לא מוכן לסבול את עצמי. לצרכים שלי, לרגשות שלי, לחירות שלי, אני ממש לא מוכן לקבל
את התהליכים שאני עובר. אף הסבלנות שלי קורסת. ואם הסבלנות שלי קורסת לעצמי, הסבלנות שלי קורסת גם לכל הסובבים אותי, הסבלנות שלי קורסת גם לכל הסובבים שהסובבים אותי, הסבלנות שלי קורסת לעולם, ואני חוזר למוח, אני חוזר לדאגות, אני חוזר לעומס, הכל הכל על הכתפיים שלי, כי בעצם הכתפיים שלי זה הדבר היחידי שאני יכול להרגיש. אני לא יכול להרגיש את הלב, אני לא יכול להתנתק. רבי נחמן אומר בתורה י' שהדבר היחידי שמציל אותך מהמצב הזה, מהשליטה של השכל, אנחנו רגילים להגיד מוח שליט על הלב, אבל הוא אומר, מה שהעולם רחוקים מהשם יתברך, זה בתורה י' בתניאנה, מה שהעולם רחוקים מהשם יתברך ואינם מתקרבים עליו יתברך, הוא רק מחמת שאין להם משוב הדעת ואינם מיישבים עצמן, וזה עכשיו מה שאני רוצה להגיד לכם, והעיקר להשתדל ליישב עצמו היטב מהתכלית, מה התכלית, סליחה, מה התכלית, מכל התאוות ומכל ענייני העולם הזה, הן תאוות הנכנסות לגוף, הן תאוות שחוץ לגוף, כגון כבוד, ואז בוודאי ישוב אל השם. הוא אומר, יש כל כך הרבה שפע בעולם, שפע מחוץ לגוף, שאתה יכול לקבל כבוד, אתה תרוץ לך כבוד, אתה תקבל אותו. הוא אומר גם אחרי זה שמי שמורץ לך כבוד ומקבל כבוד בני אדם, מהר מאוד מורידים אותו מהכבוד, אז לא כדאי. אבל גם התאוות של תוך הגוף, שזה אוכל, הרבה פעמים אדם מרגיש לא טוב, זה נקרא אכילה רגשית, כמו שכולם מכירים את הביטוי, זה בעצם אני לא מוכן לסבול את עצמי, אני לא מוכן לסבול את זה שאני מתקרב לחירות שלי, שברגע שאני, ההרגשה הרעה תעבור, תהיה הרגשה טובה, תהיה התפתחות. זה עיבור שאני מקבל בשמחה. אני עדיין לא יודע מה השמחה הזאת, כי זה רק עיבור, רק זרע. אבל בעזרת השם, אני רואה את השמחה הזאת, כי אני מתפתח עכשיו. וכשאתה בן מלך, כמונו, כמוני וכמוך, וכמוך, אז אתה פתוח לשפע. ואם אתה מאבד את הקשר לעצמך, ללב הטוב שלך, לכל הדברים הטובים שיש בך, אתה מאבד את הקשר לחיים, ואין לך צריכה של שפע שמתאימה לכלי שלך. אני איבדתי את הלב שלי, את המידתיות שלי, אני לא מחובר לעצמי, אני אוכל יותר מדי, אני עובד יותר מדי, אני עם הטלפון יותר מדי, אני פחות מדי עם עצמי, פחות מדי עם המשפחה, אפילו אני אולי לומד יותר מדי, לא יודע. אבל אני לא במידתיות שלי, אני לא באשרנו מה טוב חלקנו, אני לא באשראי מה טוב חלקי. והאפשרות ליישב את עצמך, לחזור לחירות שלך, זה לדייק יותר בכל הצריכה. בכל הצריכה שלך, אפילו לרבנו, העצבות היא פריבילגיה. הכעס היא פריבילגיה. גם אומר, גם בעל התניא אומר, וגם רבי נחמן אומר, שאדם צריך לתחם אפילו את העצבות שלו, לשעה ביום, וכל השאר, להיות בלעדיה, גם לתת לעצבות מקום. כי אחרת, יש מראה שחורה. יש מראה שחורה, זה מקום שמאוד מאוד קשה לצאת ממנו. אם אתה לא מתחם את השפע שיש לך, אתה לא מתחם את הזמן שלך, מי שאומר אין לו זמן, זה לא נכון, הוא בעצם לא תיחם את מה שהוא באמת צריך. כי אם אתה מתחם, בוודאי שיש לך זמן, וידוע בחסידות, אני לא זוכר, פעם ראיתי אצל, בדבר מלכות, ראיתי שאצל הרייץ, הוא אומר שאדם מסודר, מאדם פחות חכם ומסודר, יהיה הרבה יותר מוצלח מאדם חכם מאוד ולא מסודר. ובעצם, אומר פה רבי נחמן, אומר שלהניג את המוח, כי קשה להניג את המוח, המוח הוא כבר שולט עלינו במחשבות, ברציונל, במה צריך להיות, באפיקורסיות, באף קורס, בסבלנות הקורסת. הוא אומר שרק על ידי שמחה יוכל להניג את המוח כרצונו. זאת אומרת, אם פעם למדנו שיש מוח שליט על הלב, הוא אומר לא, יש שמחה שהיא שולטת על המוח, שהיא שולטת על הלב. עוד כך אני מבין את זה. והשמחה באה ברגע שאתה מתחם את הדברים בחיים.
מכאן אנחנו מבינים אגב שפעם ההתחלות היו תמיד מפסח, עכשיו ההתחלות אנחנו יודעים, הם מתחילים מחודש אדר, משמחה, שאנחנו הולכים ומרבים משמחה. שמחה שולטת על המוח, שולטת על הלב, וכשאתה נמצא רחוק מעצמך במראה שחורה, השם קורא לך. ממש, בפרשת ויקרא, השם קורא לך, כל הזמן השם קורא לך, הוא קורא לכל, כל הזמן הוא קורא לנו, ואנחנו לא שומעים. יש שלוש קריאות, שאנחנו יודעים שמפרשים אותם גם עכשיו בויקרא, מותר עדיין לדבר על ויקרא, נכון? אז בויקרא, יש שלוש, מדברים על זה שיש שלוש קריאות, הקריאה אחת היא בסנה, קריאה אחת בהר סיני, שהשם קורא למשה, וקריאה אחת היא עכשיו בויקרא, באוהל המועד, ובעצם השתי קריאות הראשונות, הם היא פשוט, הם קריאות של אש, של הרבה עניינים, השם צריך כמעט לעשות מופתים בשביל שתשים לב אליו, חלילה המופתים אצלנו לפעמים זה קורה באיזה משבר שבן אדם עובר חלילה, או במשהו שרוצה, שהשם רוצה שתשים לב אליו, לפחות ככה אני רואה את זה, והקריאה האחרונה היא קריאה, היא הקריאה הפשוטה ביותר, היא הקריאה, היא הנס שבטבע, היא הקריאה שפשוט הוא קורא לך, וככל שאנחנו יותר בחיות יותר, יותר מתחמים את הדברים שלנו, ככל שאנחנו יותר מחוברים לעצמנו, ויותר מאפסים וחוזרים לחירות, חוזרים ללב שלנו, מוציאים את כל המחשבות שמחסות אותו, את הלב שלנו, אנחנו שומעים את הקריאה של השם כל הזמן, כל רגע ורגע. השם קורא לנו ומדייק אותנו יותר ויותר, ממש בחינת רבי זושה. כגמול עלי אמו, כגמול עלי נפשי. מה שאנחנו מרגישים בחיק השם כל הזמן. והרמה הרוחנית הכי גבוהה, הרמה הרוחנית שלך היא כמה אתה שומע את הקריאה הכי פשוטה של השם אליך. אם אתה שומע את הקריאה הכי פשוטה, פשוט שבטבע, את היום יום, את החיות, זה אומר שהרמה הרוחנית שלך היא גבוהה מאוד. אם אתה צריך מופתים, קונסים, כמו שכתוב באחד הסיפורים שראיתי, סיפורי חסידים, אז אתה ברמה רוחנית מאוד מאוד נמוכה. פעם שמעתי על איזה סיפור שבאיזה בית כנסת, שזה זקנים מרוקאים, כאלה מאמינים, חזקים, הם מדברים על הניסים של פסח, של קריאת ים סוף, אז מישהו אומר שם, הגיע איזה צעיר אחד, ואומר שם לחבר'ה הזקנים שם, אומר, אתם יודעים שקראתי שם מאמר שבכלל כשנסגר ים סוף, זה גובה המים בכלל היו 10 סנטימטר. ניסה כאילו להטיל ספק על כל מה שכתוב, אז אחד הזקנים המרוקאים אמר, וואי וואי וואי, ב-10 סנטימטר טבעו כל מצרים. וזה מראה שהרמה הרוחנית של הזקן ההוא הייתה גבוהה מאוד. אז ככל שאתה יותר ברמה רוחנית גבוהה, ככה אתה שומע את השם כל הזמן, דרך הטבע. כמו שדוד המלך כל הזמן מתאר את הטבע בתהילים. וויקרא, בפסוק של דבר בני ישראל ואמרת להם, אדם כי יקריב מכם קורבן להשם, מן הבהמה, מן הבקר ומן הצאן, תקריבו את קורבנכם, השם בעצם נותן לנו 4 קורבנות כדי שנשמע אותו כל הזמן. הקורבן הראשון זה קורבן אדם, שבו מדבר על המחשבות של האדם. ככה מבואר בחסידות, המחשבות של האדם, שאדם יכול להיות עבד, ובסרטים, ובבלבלות, ובעניינים, וכל הזמן תרוד, והוא רואה שהוא כל כך נמצא רחוק מהחירות ומהשמחת חיים שלו, כי כל כך במחשבות יש לו, כל כך בתרדות יש לו, הוא אובססיבי למחשבות, הוא פריק של מחשבות, הוא יקה של מחשבות. והוא קבור, הוא קבור במחשבות. רק מהעומס של החיים, מהסדר של החיים, מהתפקוד של החיים, שצריך לתפקד וצריך, צריך, צריך, צריך. הרבה פעמים אני שומע גם אפילו, מה לעשות לי, אני זה קצת אלרגיה, אני שומע גם, שומע שיעור תורה, אומר, צריך לעשות ככה, וצריך לעשות ככה, צריך לעשות ככה. פעם שמעתי מהרב, לא זוכר, מי שמעתי שהוא אמר, יש אנשים ש
אשרי העם שככה לא, ואשרי העם שככה לא. אז אשרי העם שככה לא, שאם זה לא ככה, זה לא יעבוד לך, חייבים ככה. אז אדם שקבעו מחשבות שחייבים כל הזמן, זה הקורבן אדם, הוא צריך פשוט להפסיק לחשוב למחשבות האלה. כל תפיסות עולם שיש לו כל מחשבה שבאה עליו, הוא צריך לשאול את עצמו, האם היא אמיתית או לא? האם המחשבה הזאת היא אמיתית או לא? ואם המחשבה שלא עשה לך נעים בגוף, נגיד, המחשבה הזאת היא בוודאי לא אמיתית. היא באה מהתאומה. ממש ככה, המחשבה התאומה באה מהתאומה. זה הקורבן אדם. שאני בוחר להאמין במחשבות הטובות, ואני בוחר לכפור, מה שאני כופר במחשבות הלא טובות. אחרי זה אומר, קורבן בהמה, זה קורבן שאני בעצם, בעל המחשבות שלי, אני מבין שאני מתרגש מדברים שטחיים ומוזרים ולא טובים וחיצוניים. אני מתרגש מזה שאני, לא יודע, מקבל מתנה מהקניון, או אני מתרגש מזה שאני קיבלתי העלאה או כבוד, או קיבלתי 300 לייקים, או אני חושב כל הדברים שחיצוניים שמרגשים היום הרבה את כולנו, או הרבה צופים, או משהו שמאוד מאוד מחזיק זמן קצר, אבל הוא מרגש אותי, והוא לא שייך לי בכלל, זה לא אני בכלל, זה לא מה שאני, זה לא מה שהשם נתן לי להתרגש מהם, לא בשביל זה נתן לי את הלב שלי. זה בעצם, זה דברים שנמצאים על הציר של ייאוש וגאווה, כמו שאומר הרב אושר. כל גאווה, כל דבר שמרגש אותי ומביא אותי לגאווה, זה הדברים של קורבן בהמה שאני רוצה, שקשרים לבהמה שאני רוצה לפתור אותו ממני. אז יש קורבן אדם שאני לא מאמין למחשבות יותר, אני עוצר אותם עם הידיים ככה, שם את הידיים ועוצר אותם, או קורבן בהמה שאני מבין שאני מתרגש מדברים של לא נעים להגיד, של דברים של הנפש הבהמית, הנמוכים אצלי, חיצוניים, לא רלוונטיים. יש קורבן מן הבקר, קורבן מן הבקר זה שכשהתחלתי לעשות כבר תהליך, כשהתחלתי לעשות כבר את התהליך, הרבה פעמים אדם מחליט על עצמו מה שהוא אומר, אני עכשיו מפסיק לאכול בשר. מפסיק לאכול בשר. או יותר מזה, אני לא כועס יותר, אני יותר לא כועס על הילדים שלי, אני יותר לא כועס על הילדים שלי, בדיוק הילדים שלי יושבים בשולחן ו... בדיוק חמותי יושבת, או אמא שלי, שיזכו לחיים ארוכים, והבן שלי אוכל בלי מזלג, אוכל עם הידיים, ואז אני אומר, אני לא אומר לו כלום, לא אומר לו כלום, ואז אמא שלי אומרת לי, או חמותי, הילד כבר גדול, ככה זה, ככה הילד, הוא יגדל, זה מה שיצא ממנו, הוא יאכל בלי מזלג, ואני אומר לעצמי שאני לא שם לב לביקורת, אני לא אכפת לשום דבר. כך אומר רבי נחמן באחד התורות, אופנוני, אם אני לא חושב, אם אני לא טועה, הוא אומר, הוא עושה את שלו ולא אכפת לשום דבר. הוא עושה את שלו, זה אומר שאני אני מקריב מן הבקר, אני מתעלם מן הביקורת, כי כל פעם שאני משתנה, כל העולם עליי. למה כל העולם עליי? כי אני מעט את הקצב שלי, אני מעט את הקצב בצורה כזאת שהעולם לא יכול לסבול שאני משתנה, כי הוא בקצב אחר, העולם הוא משהו אחר. אז אני גם, אגב, דרך אגב, קורבן מן הבקר, גם אני גם בעצמי נגמל מן הביקורת, אני לא מבקר אף אחד אחר, כל אחד זה משהו אחר, כל אחד זה יהלום אחר, כל אחד יש לו את המסלול שלו, ואני לא מבקר אף אחד, וכשאני משתנה, בא אליי המון ביקורת שלי, ואני גם לא מתרגש מן הביקורת. כי התחלתי להיפרד מדברים שמיותרים לי, התחלתי להיפרד מדברים שלא שייכים אליי, אולי למישהו אחר, יש לו ביקורת, זה שייך אליו בלבד. אני מוריד משקל עודף שמקובל על כולם לשמור. אני מוריד את האשן שמקובל על כולם לשאוף. אני מוריד, איזה דוגמאות עוד יש לי? מוריד את המוזיקה שמקובל על כולם לשמוע, משמע את המוזיקה שאני אוהב. אני מתפלל בבית כנסת שאני אוהב, אני מתפלל בשעה שאני אוהב. אני מתפלל במקום שבו אני מרגיש את הלב שלי, כי הלב שלי רחמן עלי בבית. הדבר האחרון זה הקורבן מן הצון, שבו ציין עברנה, זה אומר, אני לא
מסתכל חיצונית, כל דבר שאני תופס את עצמי מסתכל חיצונית, אני מקריב אותו להשם, והשם זה שלך, זה לא שלי. לא יודע מה זה חיצוני. לא מסתכל איך אני נראה, ולא מסתכל איך מסתכלים עליי. וגם מי שאומר משהו כזה, זה קשור לקורבן הבקר, כי הוא מביא ביקורת, ואם זה קשור למשהו, לזה שאני, משהו לא נראה לי, זה קשור לקורבן מן הצון, ואם בא אליי מחשבה לא טובה, זה קשור לקורבן אדם, שאני מחשבות, אני רוצה להיפטר מהם, ואם בא אליי קורבן בהמה, שאני מתרגש פתאום מזה שזכיתי ב-10,000 שקל, זה קורבן בהמה, זה לא קשור אליי. כמובן, כל יהודי צריך להיות עשיר, ושמח, ושכל עם ישראל יזכו לעשירות גדולה ולבריאות, ושמחה. אמן כן יהי רצון, ממש עכשיו. אז באמת מה שמביא לשמחה זה, זה המקום הזה שאני מתחיל את התהליך. עם ישראל שמח מזה שהוא מתחיל תהליך. עם ישראל לא שמח מתוצאות. תוצאות זה משהו שעובר בין רגע. עם ישראל שמח מהתהליכים. יהודי הוא זה ששמח מהתהליכים שהוא מתעורר מזה רק שהוא החליט להחליט להתחיל מחדש. נזכה בעזרת השם בסדר פסח, לא להתרגש מהביקורת של המשפחה, גם אם היא נכונה, לא מתרגשים, זה שייך לקורבן בקר, ולא להתרגש מזה שהמשפחה שמה לב שאנחנו השתננו ואור הפנים שלנו זורח ואנחנו נראים שונה. אנחנו רוצים להשתנות. שנצא לחירות, ומהחירות נצא לדרור. הוויה, תני לי כוח להסתכל עליי ולראות אותי אל מול כאב חיי. האהבה, תני לי פרוח מהאדמה ושב שם מתחת לרגליי. הוויה, תני לי כוח להסתכל עליי ולראות אותי אל מול כאב חיי. אהבה, תני לי פרוח מהאדמה שים שם מתחת לרגליי. זמן לחמול על ילדי שלי שבנשמה רוח חדשה תניף אותי אליי. קרנות תחמם ליבי ומן השממה מעיין עובר חסד ומזל. זמן לחמול על ילדי שלי שבנשמה רוח חדשה תניף אותי אלל. קרנות תחמם ליבי ומן השממה מעיין עובר חסד ומזל. הוויה, תני לי כוח להסתכל עליי ולראות אותי אל מול כאב חיי. אהבה, תני לי פרוח מהאדמה שים שם מתחת לרגליי. זמן לחמול על ילדי שלי שבנשמה רוח חדשה תניף אותי אליי. קרנות תחמם ליבי זמן לחמול על ידי שלי שבנשמה רוח חדשה תניף אותי אליי. תודה רבה, שיהיה חג שמח לכולם.